זה לישיבה עצמה. טוב, הגעתי ככה לשבוע, שמיני, אמרו יש כאן פיצה ב-20 שקל במעלות, מקום נחמד. באנו, היה גשום, היינו בחדר עם מזגן, היה נחמד. אחר כך היה את המשחק של מכבי, חזרנו וקלטנו שלא ראינו בכלל את הישיבה. אז הגענו עוד פעם לפני הבגרות, למדנו ככה כמו שצריך. עמית גליק תפס אותנו קצר, כמובן, אני אומר אנחנו, זה אני ועמיתי וייס ואוסרמן. וזהו, אמרנו טוב, ישיבה נחמדה, נגיע. אבל לא באמת ידעתי ככה ללמוד גמרא אחרי 6 שנים בנחלים. חס וחלילה לא בגלל המקום, בגללי, אני ככה לא מצא חן בעיניי יותר מדי. וזהו, ככה הגעתי לכאן למעלות, ובאמת הרגשתי שוואלה, יש בזה משהו, כאילו נחמד, מעניין. ככה, גם דיברתי עם הרב בזק אתמול, אמרתי לו תודה רבה. הרב בזק מאוד תפס אותי ככה בהתחלה בשיעור א', והחברותות שלי יצאה ממש טוב, עם ויזה בהתחלה כשהייתי בשיעור א', אחר כך עם רועי זילברפלד, שיעור ב', כמובן החברותה שלי בשנתיים האחרונות דורון. זהו, ככה הרגשתי דבר ראשון שבאמת השתפרתי ככה בכלל איך לגשת לגמרא, איך ללמוד תורה. אבל ככה גם הרגשתי ממש, נגעתי כאילו במסכות, לא באמת הצלחתי ככה ללמוד. נגיד למדנו סנהדרין בשיעור א', ישר ככה עברנו בזמן קיץ לנדרים, או כתובות שיעור ב', ישר התגייסנו. מסכת שבת, עשיתי את התלת דף בסוף שיעור ד', זה היה יותר טוב. אבל באמת ככה הרגשתי שזה מה שהישיבה בגדול באה להביא, כי לא 5 שנים האלה זה אוקיי, שים גז, כמה שאתה מספיק ללמוד וזהו, סטופ בסוף. הישיבה באמת באה להביא לך את הכלים, וה5 שנים האלה, כמו שהרב עצמן תמיד אומר לנו, איזשהו פיפס שאמור להיות מכל החיים, אחר כך מה שאתה אמור ללמוד תורה. וזה אני באמת מרגיש שכן הצלחתי לצאת מכאן, עם הרצון הזה ללמוד תורה, עם החשק, עם האהבה, שזה דברים שלא היה לי לפני זה בישיבה תיכונית. זה דבר ראשון, רציתי מאוד להודות לישיבה, זה דבר ראשון לישיבה. אחר כך אני מרגיש שלא פחות חשוב מזה, אני יוצא כאן מהישיבה, לא רק עם איך ללמוד תורה ועם החשק ועם הקישור לתורה, אלא גם עם המון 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 חברים חדשים. ונכון הרב אמר לנו את זה, אז נראה לי היה איזה ארוחה כזאת פרידה מאדיר וקנין לפני שהוא התגייס, שבן אדם שמתקשר למישהו תוך כדי לימוד תורה זה לא דומה למשהו אחר. כשבן אדם ככה פוגש חברים תוך כדי לימוד של תורה ובהווי של ישיבת הסדר, זה משהו מיוחד שאני מרגיש שנשאר איתו ככה בצורה מאוד עמוקה ובצורה מאוד ככה נחרעת לו בחיים. וזהו, אז רציתי דבר שני, אחרי להודות לישיבה, להודות לכם, לכל החברים הטובים שלי, מהשיעור, מי שלא מהשיעור, שככה מאוד עזרו לי כאן בישיבה, ושאני מרגיש שמאוד רכשתי כאן המון חברים חדשים שנשארו איתי ככה לאורך החיים. וזהו, ככה נסכם 5 שנים שבאמת ככה עברו בטיל, עברו מהר מאוד. בעזרת השם, תבואו לבקר, נפגש, מי שממשיך כאן, מי שמתחתן, הולך להקים את ביתו, מי שטס לבזבז את הזמן מחוץ לארץ, לא יודע מה, כל אחד בדרכו. בדרכו הטובה. אוקיי, אז מסכת סנהדרין.